כן. יש לכולנו פצעים נפשיים, ואני שואל את עצמי קצת מזווית ראייה אלכסונית, האם צרת רבים היא חצי נחמה? ממש לא. אבל אם נקבל את האמירה הזו, שאכן יש לנו פצעים נפשיים, ושאנחנו, כדאי לנו שנודה בזה, אז נחווה שינוי מדהים, ובעצם הפצעים הנפשיים מייצרים אצלנו בדיוק את הצד ההפוך למה שכעת אתם רואים על המסך. משמע, אם אני מודע לפצעים הנפשיים ואני מטפל בהם, זה מחזק גם גופנית, גם רגשית, גם מנטלית ואפילו רוחנית. זה מאפשר לנו לצמוח, זה מאפשר לנו להתחבר לאני האמיתי שלנו, זה מאפשר לנו לקבל החלטות נכונות, זה מאפשר לנו לממש את עצמנו, להירגע, לחוות שלווה פנימית ויכולת מיקוד, להתחבר ישירות לאינטואיציה ביחד עם הנמכת האגו. לעתים, והפצעים הנפשיים בכלל זה, לעתים עצם ההסכמה שיש לנו מקלה על העבודה העצמית בכ-80%, בתנאי שתהיה מודעות לאורך התהליך כולו. ובכן, מהם הפצעים הנפשיים וכיצד הם נוצרים? פצע בגדול הוא הפסקה ברציפות הרקמה האנושית כתוצאה מהתערבות חיצונית. הפצע הנפשי גם הוא הפסקה ברציפות של המרקם העדין הקרוי נפש, ואף הוא תוצאה של התערבות חיצונית. הפצע הנפשי הוא תוצאה של חוסר הבנה של ההתערבות החיצונית, שבעצם חוסר ההבנה הזה גרם לטראומה. הטראומה חלחלה לעומקים שאנחנו קוראים להם התת מודע והטילה עוגן. ברגע שלא הבנתי את הטראומה ולא טיפלתי בה ולא הרחקתי אותה ממני, היא מטילה עוגן ומתחילה להשפיע על החיים שלי. התוצאה היא התעלמות, הכחשה, הדחקה, חוסר קבלה, דחייה, שכחה. ואת כל זאת אנחנו מלמדים את עצמנו לעשות כדי להישרד. משמע, הטראומה כל כך קשה, שהיא מאלצת אותנו לפתח כלים של הישרדות. פצע נפשי, משמעות, תקיעות, חיים קשים, חיים של הישרדות. החיים נעים באותם מעגלים, אותן בעיות חוזרות וממוחזרות, ולצערי הרבה פעמים בווליום הרבה יותר גבוה, בווליום הרבה יותר עצים. אז כיצד זה קורה? תראו, היה לי פעם איזה חיזיון. הלכתי על שפת הכינרת ולקחתי אבן וזרקתי אותה למים. הנה תראו בצד ימין, התמונה בצד ימין, ברגע שהאבן פגעה במים נוצר איזשהו נתז. המילה האנגלית splash הרבה יותר מרהיבה. ומיד לאחר מכן נוצרו מסביב למקום שבו האבן נחתה נוצרות אדוות. ובעצם כל אדווה כזאת היא אמונה שלילית או פחד שאני מפתח. מדוע? משום שהפגיעה של האבן במים מסמלת לי את הטראומה. הגובה של הנטז והמספר של האדוות מציינים את המשמעות של הטראומה מבחינת הכובד הרגשי שלה. ובכן, כל אדווה כזאת מייצגת מנגנון הגנה שאני בונה כדי לא לחוות את הטראומה הזאת פעם נוספת. יש לנו בסך הכל 7 פצעים נפשיים. כעת אני חייב לומר שהספרות המקצועית מדברת על 5, ורק חלקה מדברת על 6, ואני מצאתי את השביעי, תכף נראה. בדרך כלל הדחייה והנטישה מדווחים כפצע אחד. זה לא נכון מבחינתי. לדחות מישהו, או לבוא ולומר שהדחייה וזה שאבא נפל בקרב חלילה ולמעשה נטש אותי, אף אחד לא יוכל לטעון שזה אותו דבר. אז הדחייה היא אחד הפחדים התמירים והקשים ביותר. הפחד הגדול ביותר הוא פחד הבדידות. בנטישה הפחד הגדול ביותר הוא לא אוהבים אותי, מפנים לי גב. פצע ההזנחה. ההזנחה התחילה בכך שהזניחו אותי, אבל עכשיו אני כבר יודע היטב להזניח את עצמי ואת סביבתי, והפחד הגדול ביותר שלי הוא שלא שווה להשקיע בי. ויש כאן נתינה לפאניקה,
רצון לברוח, השפלה, פוחד מהחופש, ובהמשך הזמן אני מפתח את האמונה שמגיע לי להיענש. כאן אפשר להוסיף גם על חטאיי. הפצע הבא הוא הבגידה. פוחד מפרידות וניתוקים יותר, וההתכחשות, הבעיה בהתכחשות היא שאני לא סומך, לא על עצמי ולא על אף אחד אחר. חוסר צדק, המקור הנפשי, הפחד הנפשי הוא קורבני או קורבנות, והנטייה היא הכללות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם בלי קשר כרגע להרצאה, שההכללה היא אבי אבות הגזענות. כל הנשים אותו דבר, כל הגברים אותו דבר, כל הסקוטים קמצנים, אנחנו מכירים את האמירות הללו, והן לא עושות לנו טוב. אני מצאתי שיש פצע נוסף שנקרא נידוי, שבעצם מנגן על מיתרים דומים לפחד הדחייה, או לפצע הדחייה, רק שהנידוי הוא קבוצה שלמה של אנשים שבועטים אותי החוצה מהשייכות. ולכן אני מרגיש לא שייך, חסר ערך, חלש. ובכן, בני אדם מגיבים באופן שונה לאירועים דומים או לטראומות דומות. כל אחד בהתאם למטען שהוא מושך איתו. ובכן, כשאנחנו ספוגים בפצעים נפשיים, אחד מהמנגנונים שאנחנו נוטים לפתח זו המסכה. איזו מסכה אני לובש ומול מי? וזה משפיע על הקול שלי, על הטון שלי, אפילו על שפת הגוף שלי. כשאנחנו מדברים על נטישה ועל דחייה, אנחנו בעצם מדברים על מצב שנקרא תלות. תלות היא ההפך מעצמאות. הקול נשמע ילדותי, לעתים מאשים. ההזנחה בעצם היא הבריחה מהמציאות, והקול הוא חרישי, הקול הוא חלש. ההשפלה, אנחנו רואים התרפסות, הבעת כניעה, והוא נוטה להיות סימפטי וחביב לבריות. בגידה, אנחנו רואים שליטה. אנחנו רואים קול חזק, אני כאן. בחוסר הצדק, אנחנו רואים קשיחות, קפדנות. לעתים האדם מאופק מאוד ומכני משהו. וכשאנחנו מדברים על נידוי, אנחנו רואים הרבה פעמים מצד אחד שוויון נפש, ומצד שני אלימות. בקול ובטון, מצד אחד אדישות, מצד שני הבן אדם הופך פרוע. ואז אנחנו עוברים לכמה דברים נוספים. נטישה ודחייה מייצרים ערך עצמי נמוך. אנחנו נוטים לרצות את הזולת, כי אם נרצה אותו, למה שידחו אותי? אם נרצה אותו, למה שינטשו אותי? בהזנחה, אנשים יעשו הכל כדי לזכות בתשומת לב, יזניחו דברים כמובן. בהשפלה, אנחנו חושבים שכולם בוחנים אותנו. אנחנו מרגישים קורבניים. כשאנחנו חווים את פצע הבגידה, אנחנו חסרי אמונה. אנחנו חשדניים והלב נסגר. כשאנחנו חווים חוסר צדק, אנחנו הופכים להיות שיפוטיים, ביקורתיים, והציפיות הן בשמיים. כשאנחנו חווים נידוי, הרפלקס הראשוני הוא בוא נברח. אבל בעצם אני חייב הגנה, אז לאן לברוח? האם שם יעשו לי אותו דבר? בעצם, כעת נשאלת השאלה, איך אני יכול לבחון את עצמי ולהבין האם יש לי פצעים נפשיים או לא? צריך לראות את שפת הגוף. האם שפת הגוף טבעית? האם היא מביעה את מי שאני? צריך להסתכל על המבט. כיצד אני מסתכל? האם יש לי אומץ להסתכל בעיניהם של אחרים? האם כשאני מדבר עם מישהו אני מסתכל אליו, או שאני מסתכל הצידה? איכן אני תקוע? מה אני מזניח? ממה אני נמנע? עכשיו שאלה מרכזית, מה מקפיץ לי את הפיוז? זאת אומרת, איכן אני מאבד שליטה באופן לא נעים? איך שפת הדיבור שלי? עד כמה היא נקייה? עד כמה היא מסוגלת להביע את מה שאני באמת חושב ומרגיש? איזה בעיות בריאות יש לי? בעיקר בעיות כרוניות. זאת אומרת, בעיות בריאות כרוניות הן בעיות שחוזרות על עצמן כל הזמן. ומה אני חונק בגרון? ובכן, כיצד ידע שגם לי יש פחדים נפשיים?
איזה פחדים יש לי? לצד הפחדים, האמונות השליליות. ואנחנו חייבים להבין שפחדים ואמונות שליליות הופכים להיות רפלקסים מותנים. כשמשהו הופך להיות רפלקס מותנה, הוא חזק ממני. הוא מגיב לגירוי, והתגובה היא תמיד דומה. ובכן, מה אומרים עליי ומדוע זה מעניין אותי? למה שיעניין אותי מה אומרים עליי, אם אני יודע שאני עושה את מה שהכי נכון לי לעשות? האם יש לי חסימה בצ'קרות? אם יש לי חסימה, באיזו צ'קרה? דרך אגב, אפשר לאתר את החסימות הללו בקלות, וגם את השנה שבה החסימות הללו אירעו. ואפשר לבדוק בקינסיולוגיה, האם יש לנו פצעים נפשיים או לא. כן, איך אני יודע אם יש לי פצעים נפשיים? אסוציאציות. עם מי אני מזדהה? מה דוחה אותי? מה אני מכניס לעולם שלי? מה אני משאיר בחוץ? ממה אני מתעלם? ושאלת השאלות, האם אני באמת מאמין שאני מספר אחת בחיים שלי? ואם לא, למה? בשביל מה אני פה? מה לעשות עם המידע הזה שאספתי על עצמי, ודרך אגב זה יכול להתנהל בכמה דקות, או לצערי בשנים רבות? אז קודם כל להבין שאנחנו נורמליים, אנחנו בסדר, לכולם יש, זו נחמת טיפשים, עכשיו אני רוצה לטפל במה שלי יש. להתכנס פנימה, להבין שהפצע הוא תוצאה של, או ההתנהגות שלי היא תוצאה של, או התקיעות שלי היא תוצאה של. לבחור את דרך הפעולה, ואז נשאר לי רק לעבוד בזה. אני יוצא לעבודה כדי להגשים את עצמי, כדי, אתם יודעים מה? להציל את חיי. עוצמת התופעות שהפצעים הנפשיים גורמים אינם בהכרח כעוצמת הפגיעה, אלא הוותק של הפצע ודרך הטיפול בו. כאן אני חייב לשתף אתכם שוב באיזה משהו ויזואלי. אני רואה את ישו צועד בוויה דולורוזה בירושלים עם הצלב על כתפיו. היו לו 13 תחנות בדרך כדי שינוח קצת. אני קורא להם במידה לא קטנה של סרקזם, תחנות רענון. והוא הגיע אחרי התחנה ה-13 אל המקום שבו צלבו אותו. אנחנו יקיריי מסתובבים לעתים עם 5 צלבים, 10 צלבים על הכתפיים, ואין לנו אף תחנת רענון בדרך. ולכן עם השנים אנחנו משלמים ריבית שהיא הרבה יותר גדולה מהריבית של השוק השחור. ולכן לא ממש חשוב מה הייתה עוצמת הפגיעה, מה הייתה עוצמת הטראומה. חשוב כמה שנים לא טיפלתי בזה ונתתי לזה לנהל את החיים שלי. ובכן, פתרונות על קצה המזלג, פתרון עצמאי, לחבוש את הפצע ולצאת לדרך חדשה. למה? כי אני כבר יודע לאן ללכת. פתרונות מטאפיזיים, סליחה אמיתית. כדאי לנו לסלוח לזולת, למרות שלכאורה אנחנו לא אשמים בכלום. אבל אם לא נסלח לו, הצלב שרשום על שמו יישאר לי על הכתפיים. ויש לנו כאן כמה שיטות. למשל עימות חזיתי, למשל דבר שנקרא מכתב שנאה, למשל עימות חזיתי בדמיון מודרך, למשל משחק תפקידים, או כלי קבלי מצוין וחזק שנקרא שינוי נקודת מבט. יש לנו פתרונות קונבנציונליים כמו פסיכואנליזה, פסיכודרמה, ריפוי בקול. לצערי הפתרונות הקונבנציונליים לא מצליחים במרכאות או שלא במרכאות לשלוף את הרפלקסים המותנים האלה עד תום. והרבה פעמים קורה שאחרי טיפול שנחשב מוצלח ביותר, חולף הזמן והדברים חוזרים לסורם. יש לנו פתרונות תזונתיים ונטורופתיים או תרופתיים, ואנחנו מכירים תרופות פסיכיאטריות, אנחנו מכירים את ההומאופתיה. אני לא כל כך בעד להכניס חומרים לגוף, ואנחנו מכירים שיטות של רפואה משלימה, ואני אומר לכם מניסיון אישי שתטא הילינג שיטת ריפוי עוצמתית מאוד, והיא מסוגלת אכן לשלוף את הרפלקסים המותנים האלה. פצעים נפשיים, אנחנו
כדאי לנו, לעולם לא אומר אנחנו צריכים, כדאי לנו להאמין שבאנו לכאן כדי להיות מי שאנחנו. ולכן יש לנו הזכות להיות מי שאנחנו, לאהוב, לשמוח, לממש. וכל זאת מבלי להתנצל, מבלי לבקש רשות, מבלי להרגיש נקיפות מצפון, מתוך הכרה מלאה וקבלה של מי ומה שאנחנו. ואני מאחל לכולם בהצלחה, לדעתי עכשיו השעה 11:20, תמו מילותיי. תם השידור, תודה רבה רבה לרובי, ורק שנייה, אני רוצה כן להזמין אתכם, ככה לקבל, רגע רובי, נוציא אותך מהשיתוף מסך, כן, ופה יש את כל הפרטים על ההרצאות של ראובן, בתחום של, אתם רואים, נכון? כן. בתחומים המרתקים שלו, יש כאן את ה-QR ויש את הפנייה אלינו על מנת להזמין את ראובן אליכם לחברה, להרצאה, כמובן זאת רק טעימה, להרצאה ארוכה שלו ולשאר ההרצאות שלו, אז תודה רבה לראובן שלו.